שלי, אני שירי פולק מנפולוגית ילדים ברמב״ם, ואני מדברת על קינטיקה של אוריה למעשה. אז קודם כל אוריה היא מולקולה קטנה שמבסיסה כמובן במים, והמשקל הוא סך הכל 60 גרם למול. יש בה שתי יחידות של נייטרוג'ן, והיא בעצם תוצר פירוק של חלבון. יש עדויות רבות על זה שאוריה עצמה היא טוקסית, שבעצם לא לגמרי היה ברור מלכתחילה שהבחירה באוריה היא בגלל שהיא טוקסית, אבל לאורך הזמן עלו לאט לאט עוד ועוד עדויות לכך שאוריה עצמה היא טוקסית בפני עצמה. היא גורמת לכל מיני תהליכים שגורמים לדלקת סיסטמית ברמות גבוהות שלה, לעמידות לאינסולין, לייצור של רדיקלים חופשיים ולשפעול של אפופטוזיס של תאים. היא עושה דלקת משמעותית במערכת העיכול וגורמת למעבר של חיידקים דרך המיגרציה של חיידקים ממערכת העיכול. הפירוק שלה יוצר עוד תוצרים טוקסיים לגוף, ביניהם אמוניה, ובעצם בסופו של תהליך היא גורמת לעלייה בסכנה הקרדיו-וסקולרית של חולה שיש בו צבירה של אוריה. זה כל מיני מאמרים שמראים את המנגנונים שבהם האוריה בעצם יוצרת מטאבוליטים ובעצמה יוצרת תהליכים דלקתיים ופוגעת בגוף, בכלי הדם, בכליות עצמם, במערכת העיכול כמו שאמרתי קודם, ובסופו של דבר התהליך עצמו מוביל לעלייה בסכנה הקרדיו-וסקולרית של החולים שלנו, של החולים שצוברים אוריה, ומן הסתם המחלת אי ספיקת כליות עצמה מעלה את הסכנה הקרדיו-וסקולרית של החולה לאורך זמן, כך שהצבירת אוריה ביחד עם אי ספיקת כליות, עם הסיבות האחרות שלה, מעלים סכנה קרדיו-וסקולרית לאורך זמן. אז צבירה של אוריה עצמה היא טוקסית, ולכן היא כן קנדידט חשוב שאנחנו צריכים לזהות כרמות גבוהות שלו הן לא תקינות בגוף, ולכן הדיאליזה עצמה אמורה לעבוד על ההורדה של אוריה, וחשוב לזהות את היעילות דיאליזה שלנו דרך האוריה עצמה. אוקיי, אז כבר בשנות ה-70 סארג'נט וגוטש פיתחו מודל של אוריה קינטיקס שבעצם נועד לזהות האם דיאליזה שאנחנו עושים על החולים שלנו היא יעילה או לא יעילה, כשבעצם המודל הראשון דיבר על יעילות הרחקת אוריה בתוך התהליך של הדיאליזה דרך K קבוע שהוא בעצם המדד יעילות פילטרציה דרך הממברנה שאנחנו בוחרים עבור החולה, ובעצם נוצרה נוסחה שנקראת KT/V שמשתמשת ביחס של אוריה לפני ואחרי הדיאליזה, באיזה שהם כל מיני תהליכים מתמטיים שאני לא יודעת להסביר אותם, וכמובן בנפח ההרחקה ביחס לנפח הגוף, אולטרפילטרציה ביחס לנפח הגוף, ואז בעצם התחילו לעבוד על הנוסחה הזאת שהיא נכונה עד היום כמדד טוב ליעילות הדיאליזה, בעיקר מכיוון שהיא מתייחסת בעצם ל-BUN, פוסט ופרדיאליזה, ולאולטרפילטרציה, שזה בעצם מדדים מאוד חזקים ליעילות הדיאליזה. מה שכן נכנס לתוך הדיון של הנוסחה הזאת, זה איך משתמשים בה נכון. כי בעצם הנוסחה לוקחת את האוריה כמומס שהוא מורחק בלבד על ידי הדיאליזה, כשבעצם אנחנו יודעים שהגוף שלנו ממשיך לייצר אוריה ופרוטין קדבול, ויש בגוף בעצם כל מיני תהליכים נוספים שלא נלקחים בחשבון בתוך הנוסחה הזאת, ואנחנו נדבר קצת על התהליכים האלה כדי להבין איך הנוסחה הזאת עוזרת לנו, אבל יש בה את הבעיות שלה. אחד הדברים החשובים שאני אגיד כבר בהתחלה ואנחנו נדון בהם לאורך הזמן, זה שתוך כדי דיאליזה החולה שלנו ממשיך לפרק חלבון, ממשיך לייצר בעצם אוריה בין השאר, ואנחנו צריכים איזשהו מדד שיעריך לנו את ההמשך יצור האוריה למרות הרחקתו בזמן הדיאליזה. אוקיי, אז KT/V בבסיס שלו בעצם דיבר על
סינגל פול קייטי אובר וי, שזה אומר שבעצם אוריה היא מומס שעובר ממברנות ללא שום בעיה, ולמעשה קיים בצורה זהה בכל מקום בגוף, ולכן אנחנו יכולים להתייחס לגוף בתור מאגר יחיד, סינגל פול של אוריה, ואז הנוסחה בעצם עובדת על קינטיקה של אוריה כנגד הממברנה, כנגד נפח קבוע שיש בגוף, שהוא בעצם סינגל פול. לאורך הזמן הסתבר שהצורה הפשטנית הזאת של הסתכלות על הגוף כנפח כללי שמחזיק אוריה, היא לא מדויקת ועושה overestimation, גורמת לנו להעריך שאנחנו עושים דיאליזה יותר יעילה ממה שבאמת אנחנו עושים, כי בעצם האוריה לא יושבת בצורה טובה מספיק בכל החללים בגוף, בצורה שווה מספיק בכל החללים בגוף, ובעצם אנחנו כן צריכים להתייחס לאוריה כדאבל פול, כנפח של דם לעומת נפח של אקסטרה וסקולר ספייס, שזה שני פולס שונים, שהיכולת שלנו בדיאליזה להרחיק אוריה מתוך הפול של הדם היא מצוינת, אבל היא פחות טובה בעצם בהרחקה של אוריה מתוך הספייס של האקסטרה וסקולר ספייס, ובעצם יש דאבל פול ולא סינגל פול של אוריה בגוף. אוקיי. מה שיפה בנוסחה של ה-KT over V היא שהיא לוקחת בחשבון לא רק את ה-BUN, לא רק את הפרה ופוסט BUN, אלא גם את היחס של הנפח שהוצאנו ביחס למשקל הגוף. למה זה חשוב? כי כמובן שנקבל ערכים שונים של KT over V אם אנחנו לא מרחיקים בכלל נפח, לעומת אם אנחנו כן מרחיקים נפח כלשהו, 9% מנפח גוף לדוגמה, ובעצם אנחנו מרכזים את דם של החולה שלנו, יש לזה משמעות מבחינת הריכוז של האוריה שנקבל בסוף הדיאליזה, אם הרחקנו הרבה נפח, לעומת הרחקנו פחות נפח. אוקיי, אז כמו שאמרתי קודם, הנוסחה עצמה היא פשטנית, היא מדברת על סינגל פול, על נפח אחיד, נפח כללי של הגוף, בלי להתחשב במדורים שונים, אבל אנחנו כן יודעים שכשאנחנו מפסיקים דיאליזה, בעצם יש עלייה באוריה בחצי שעה, שעה הראשונה לאחר ההפסקה של הדיאליזה, ובעצם יש אקוליברציה מחדש של המדורים השונים בגוף, ובריחה של האוריה מתוך ה-third space, מתוך האינטרסטיציום, לתוך האדם, מה שבעצם האוריה שחישבנו כביכול כפוסט-דיאליזה, היא הרבה יותר נמוכה ממה שהגוף ירגיש כאוריה של פוסט-דיאליזה. חוץ מהתנודות בין המדורים בגוף, יש גם התחשבות ברסירקולציה גם הלבבית, חולה שיש לו תפוקת לב נמוכה, יש אזורים בגוף שהזרימה אליהם, זרימת הדם אליהם פחות טובה, ובהם יש הצטברות לאורך זמן של waste products, ובעצם הזליגה שלהם מתוך האינטרסטיציום לתוך הדם לוקחת אפילו הרבה יותר זמן מאשר החצי שעה שעה שלוקח לחולה שיש לו תפקוד לבבי תקין. אנחנו צריכים לזכור שלמרות שאנחנו עושים את המקסימום כדי שלא תהיה רסירקולציה בתוך הליין שלנו, כן יש איזושהי רסירקולציה מהליין דיאליזה עצמו. כל אלה מביאים בעצם להערכה, ערכת יתר של הדיאליזה, של איכות הדיאליזה שלנו, כשאנחנו לוקחים בדיקת אוריה בסוף הדיאליזה, ובעצם כדי שנוכל להעריך נכון את יעילות הדיאליזה שלנו, אנחנו בעצם צריכים לקחת בדיקת דם לאוריה 30 דקות, שעה לאחר סיום הדיאליזה. אז שוב, ההבדל בין הערכה של סינגל פול קייטי אובר וי, לעומת הערכה של דאבל פול קייטי אובר וי, ושוב אני חוזרת על ההבדלים. סינגל פול זה בעצם להתייחס לאוריה בסוף הדיאליזה כאוריה של סוף דיאליזה האמיתית, לעומת הדאבל פול שבעצם אומר, רגע, אבל לא נעשתה עדיין אקוליברציה עם האינטרסטיציום, ובעצם האוריה האמיתית תהיה רק בעוד חצי שעה מסיום הדיאליזה. הפער בין הערכים של סינגל פול לדאבל פול הוא מקדם של 0.21, זאת אומרת זה פי 0.21 יותר גבוה הערך של הסינגל פול קייטי אובר וי לעומת הדאבל פול. ההמלצות של ה-K-Doki כדי לעשות ככל שניתן את הסינגל פול אמין, היא בעצם להוריד את זרימת הדם במבוגרים ברבע שעה לפני הסוף, 15 שניות לפני הסוף ל-100 ml לדקה,
ורק אז בסיום הדיאליזה לקחת את ה-PUN, כדי לקבל איזושהי הערכה יותר מדויקת של ה-Single Pool KT over V, ואז יש כל מיני נוסחאות שעושות בעצם התאמה ל-Equilibrated, ל-Double Pool KT over V, שהוא כמובן נמוך יותר, ואמרתי שהוא מקדם של 0.21. כמו שאמרתי קודם, יש הבדלים באמינות של הסינגל פול KT over V בין חולים שונים, מכיוון שלכל אחד מאיתנו יש תפקוד לבבי שונה, בעיות כלי דם שונות וכו' וכו', כך שההמלצות של ה-K-Doc היא עבור חולה ספציפי לקחת את הסינגל פול לאורך זמן כל חודש באותה שיטה. זאת אומרת, אם אני רגילה להפחית קצב blood flow של הדיאליזה שלי כמה דקות לפני סיום הדיאליזה כדי לקחת את ה-BUN לצורך הבדיקה של הסינגל פול KT over V, עבור אותו חולה לעשות באותה שיטה לכל אורך הזמנים שאני עושה את הבדיקה הזאת, כדי שזה יאמין עבור החולה שלי. כמו שאמרתי בהתחלה, בעצם האוריה גם לאורך הדיאליזה היא לא קבועה. הגוף שלנו ממשיך לייצר אוריה מעצם העובדה שהוא ממשיך לעשות מטאבוליזם. והדרך בעצם להעריך נכון את ה-KT, להעריך במדויק את התפקוד, את יעילות הדיאליזה שלנו, היא לעזר גם ב-KT over V, אבל גם ב-PCR, ב-NPCR, פרוטין קטבוליק רייט, שהוא יציב בחולה המודיאליזה יציב לאורך זמן. זה לא נכון בחולה, גם KT over V הוא בעצם לא מדד נכון עבור חולה ב-acute dialysis, כי אנחנו בעצם מתייחסים לחולה שלנו כחולה יציב מבחינה מטבולית. חולה יציב מבחינה מטבולית זה בעצם חולה שהוא בכרוניק המודיאליזיס. בחולה ה-acute המודיאליזיס הוא עדיין לא יציב מספיק מטבולית, והמדד של KT over V הוא לא מספיק אמין עבורו. ובעצם כדי להעריך בחולה המטבולית יציב KT over V בצורה מדויקת, אנחנו גם צריכים לחשב עבורו את ה-NPCR, ששוב הוא יציב בחולים שהם כבר בשלב הכרוני. אז כמו שאמרתי קודם לגבי הדאבל פול, אני חושבת שהבהרתי את ההבדל בין דאבל פול לסינגל פול, אני חושבת שזה מיותר לחזור על זה, אז נמשיך הלאה. כמובן שלקייטי אובר וי יש לא מעט חסרונות, למרות שחייבים להגיד שהוא מאוד, מאוד חזק והוא מאוד חשוב בערכות של החולים שלנו הכרוניים, אבל חלק מהחסרונות שלו זה שבעצם כשעשו תיאוריה הקינטיקס בשנות ה-70, הפילטרים של הדיאליזה היו בעצם פילטרים עם small pores, שהיום יש לנו את ה-high-flux filters, שהם large pores, והם בעצם שונים, הם שונים משמעותית. הם בעצם לא רק מפנים small molecules כמו אוריה, הם מפנים גם medium molecules, והאם אנחנו יודעים בעזרת KT over V להעריך טוב כמה ה-medium molecules שלנו מתפנים ב-high-flux, לא לגמרי ברור. ולמרות זאת, כשמתייחסים למומס יחיד כנגד הממברנה שיש לה K קבוע, כנגד נפח שאנחנו יודעים לחשב אותו בגוף, כנראה שהנוסחה היא סך הכל טובה, למעט מומסים שונים שהם יותר קשורים לחלבון, שהם קצת מתנהגים אחרת מבחינת קינטיקה מאשר האוריה. זאת אומרת שה-KT over V שלנו הוא מאוד יעיל מבחינת הערכה של תפקוד, של שינוי בערכים של האוריה, קצת פחות לגבי המידל מוליקולס שלנו, שוב במיוחד אלה שיש להם מדורים שהם יותר מחוברים בהם, או חלבון שהוא מחובר אליו, ואז בעצם הקלירנס שלו הוא שונה מהקלירנס של אוריה, שהיא בעצם מומס חופשי. מה שעוד צריך להגיד זה שכשאנחנו עושים הערכה של KT over V, אנחנו עושים בדיאליזה ספציפית,
ואנחנו מסתכלים על החולה שלנו כאילו שהוא מקבל בכל הדיאליזות שהוא מקבל אותה הדיאליזה המדויקת. אבל חלק מהחולים שלנו לא מקבלים בדיוק אותה דיאליזה בכל דיאליזה שהם עושים. חלקם מרגישים לא טוב תוך כדי דיאליזה, אנחנו מקצרים להם דיאליזות, הם מגיעים מאוחר, הם מקבלים פחות דיאליזה, אנחנו מחליטים שיש להם, שמגיעים בנפח יותר גבוה, ואנחנו עושים UF הרבה יותר גבוה באחת הדיאליזות לעומת הדיאליזות האחרות. זאת אומרת שהדיאליזות שלהם לאורך זמן הן בממוצע דומות, אבל הן לא זהות אחת לשנייה, ואז לפעמים ה-KT over V יכול להיות גם overestimation, כי אנחנו עושים את זה בדיאליזה ספציפית, שאנחנו לוקחים אותה כאילו כדוגמה לשאר הדיאליזות, ולא תמיד היא דוגמה מדויקת לשאר הדיאליזות. במחקר שעשו בהתחלה, כשהתחילו להשתמש ב-KT over V, ראו שכשמשווים את ארצות הברית לאירופה ולמזרח, בעצם בארצות הברית עושים דיאליזה הרבה יותר קצרה ממה שעושים באירופה. זאת אומרת, כאילו ה-KT over V נורא נורא זהה בכולם, אבל באירופה נורא נורא מקפידים על הדיאליזות שלא יהיו מקוצרות לאורך, זאת אומרת שכל הדיאליזות יהיו באותן אורחים, ובעצם האנשים באירופה קיבלו דיאליזה יותר יעילה מאשר, ויותר טובה מהדיאליזה שביצעו בארצות הברית, כי בארצות הברית יותר נוטים לקצר דיאליזות, ויותר הולכים על KT over V יותר נמוכים, ואנחנו כן צריכים לזכור שכשאנחנו מעריכים KT over V, הם לא תמיד זהים בין הדיאליזות השונות. הם לא תמיד זהים בין הדיאליזות השונות, כי אנחנו בעצם עושים לא אותה דיאליזה בכל דיאליזה שהחולה שלנו מגיע. סיבות נוספות ל-KT over V שהוא לא אמין, זה אם אנחנו לא לוקחים כמו שצריך, כמו ההמלצות של ה-K-Doc, את ה-BUN עם הפחתה של ה-Blood Flow בסוף הדיאליזה של הערכת KT over V. מה שעוד צריך להגיד זה שה-KT over V מתייחס ל-V כווליום של החולה, הוא יכול להיות מאוד מאוד גבוה בחולים רזים יחסית, שהם ווליום נמוך, והוא יכול כאילו להראות לנו דיאליזה מאוד אפקטיבית, אנחנו צריכים לשים לב לחולים שיש להם V נמוך, האם ה-V שלהם הוא נמוך בגלל שהם בריאים ורזים ללא שומן, או האם הם בעצם מלנורישט, האם הם בעצם קחקטים, ואז ה-V הוא כביכול נמוך, נותן KT over V גבוה, אבל הם לא מקבלים דיאליזה טובה, כי בעצם היא מוערכת למשקל הנמוך שלהם שהוא לא תקין. אז גם זה יכול להיות בעצם בעייתי. מקווה שהבהרתי. אוקיי. שוב, בחולים כשאנחנו לוקחים את הערך K מתוך הפילטר שלנו, הרי זה מפורסם בכל מקום, אפשר לראות K עבור פילטר ספציפי דרך האינטרנט, אנחנו צריכים לראות שהוא מותאם לבלאד פלו ספציפי, אוקיי? ואם אנחנו הולכים בבלאד פלו אחר, אז בעצם ה-K הוא לא מדויק מתאים לנו, צריך לחפש בדיוק בבלאד פלו שאנחנו מסתובבים עליהם, ובדיאליזת פלו שאנחנו מסתובבים עליהם. אם אנחנו עושים דיאליזציה יותר גבוה, בעצם ה-K שלנו יהיה יותר יעיל, יותר גבוה, לעומת דיאליזציים יותר נמוכים, וכנה לבלאד פלוז. צריך לשים לב לערכים. נרמול יותר טוב של, אני חושבת שלא דיברתי על ה-KTV הרצוי, לפי K-Doc, כי תכף אני אדבר עליו. נרמול יותר מוצלח של KT over V עבור חולים שעושים דיאליזות, ה-KT over V מתייחס לדיאליזות 3 פעמים בשבוע, כמו המבוגרים. החולים שלנו עושים לא תמיד דיאליזות 3 פעמים בשבוע, חלקם עושים גם 5 וגם 6 דיאליזות בשבוע. אז ה-weekly standard KT over V בעצם נותן נרמול למספר הדיאליזות per week. ואז אנחנו מקבלים ערך שהוא יותר מדויק, וההמלצות של K-Doc זה שה-weekly standard KT over V יהיה 2.1 ומעלה, ולא פחות מ-2.1. זאת אומרת, דיאליזה טובה עבור החולה תהיה עם ה-weekly KT over V, לא משנה איך הוא מחולק לאורך זמן, יגיע ל-2.1. למה הוא לא משנה כמה פעמים בשבוע אתה עושה לאורך כמה זמן אתה עושה? זאת אומרת, זה לוקח כמובן בחשבון את הזמן ואת מספר הפעמים שאתה עושה סך הכל, אבל בעצם המטרה שלנו היא לשמור את החולה שלנו על BUNים שהם פחות או יותר יציבים עם תנודות כמובן לפני ואחרי דיאליזה. זאת אומרת שאם אתה עושה לחולה שלך 6 פעמים בשבוע דיאליזה, כל פעם דיאליזה של 1.5 שעות, יכול שתגיע ל-KT over V שבועי,
זהה לקייטי אובריש או חולה שעושה 3 פעמים בשבוע, כל פעם 4 שעות דיאליזה. אז הערכים החשובים הם מה בעצם ה-BUN לפני, ה-BUN אחרי, ומה הנפח שאתם מוצאים, וכמה דיאליזות סך הכל הוא מקבל לאורך שבוע, כך שסך הכל הקייטי אוברווי השבועי יהיה זה לחולה שמקבל 4 שעות 3 פעמים בשבוע. והשאלה היא מה באמת מהם יותר טוב. אז איזה המלצות, מה הקייטי אוברווי שאנחנו צריכים לשאוף אליו, שאנחנו מחשבים סינגל פול קייטי אוברווי עבור החולה שלנו? אז ההמלצות ישתנו לאורך זמן, כשמה שהראו החוקרים במאמר מ-1996, זה שיש איזשהו רף שלו אתה מגיע, שגם אם אתה מעלה את ה... אתה עושה דיאליזה הרבה יותר אפקטיבית, אתה בעצם לא משיג פחות תמותה, והרף שנקבע הוא בעצם בדאבל פול 1.4, או בסינגל פול 1.6, אני מזכירה שיש פער של 0.21 ביניהם, כשבעצם כשאנחנו שואפים להגיע לרמות הרבה יותר גבוהות מ-1.6, אנחנו נגיע ל-2 בדיאליזה, זה לא ישפר את התמותה של החולים שלנו. כך שזה בעצם הרף שנקבע. על זה דיברתי קודם, שחולים שהם גדולים, לעומת חולים קטנים, זה בערך מה שדיברתי קודם. בעצם כשהנפח, כשה-V יוצא גדול, אז זה כאילו שאנחנו פחות יעילים בדיאליזה שלנו. אבל, רגע, מה רציתי להגיד? אוקיי, סליחה, זה לא מה שהתכוונתי להגיד. התכוונתי להגיד שחולה גדול, בגלל שה-V שלו הוא גדול, אז בעצם כאילו הוא מקבל KT over V יותר נמוך מאשר החולה הקטן. אבל מה שאנחנו צריכים לזכור, שאנחנו מגיעים לערכים מאוד מאוד גבוהים בחולים הקטנים, כי ה-V שלהם הוא נמוך. ולא תמיד הדיאליזה שלהם היא באמת יותר אפקטיבית, כי אם החולים שלנו הם מל נורישט, אז היצור שלהם של אורה הוא יותר נמוך. ולכן הם יגיעו עם כאילו ביואנים יותר נמוכים לפני דיאליזה, ואנחנו נצטרך לעשות להם פחות דיאליזה, אבל זה לא בהכרח נכון לגבי שאר המטאבוליטים של הגוף שלהם. זאת אומרת שאנחנו צריכים א', להעריך את הסטטוס התזונתי של החולים שלנו ולשפר אותו ככל שניתן, וב', להעריך האם הדיאליזה שלנו באמת אפקטיבית, למרות שהמספרים שלנו הם כאילו נכונים לחולה הרזה, האם המספרים האלה באמת נותנים דיאליזה אפקטיבית לחולה הרזה, וזה בעזרת החומרים האחרים שאנחנו רוצים לפנות. השלגן, יוריק אסיד, פוספור וכו', שאולי זה ייתן לנו עוד איזשהו ערך נוסף להבין האם הדיאליזה היא באמת יעילה. מה שמחקרים מראים לגבי משקל החולה, זה שגם חולים נורא נורא שמנים, וגם חולים נורא נורא רזים, יש להם סיכויי תמותה יותר גבוהים. שוב, המטרה שלנו היא להביא את החולים שלנו לסטטוס תזונתי טוב, ועל זה לתת להם KT over V טוב. אוקיי. דיברתם קודם, אורלי דיברה קודם על האורי הרידקשן רשיו, שהוא גם כן איזשהו מדד של יעילות דיאליזה, שהמטרה שלנו היא להגיע ל-URR של 0.6. גם ל-URR יש את החסרונות שלו, אבל יש מאמרים שמדברים על URR ולא על KT over V, לכן חשוב שנשתמש בו, וגם חשוב בחישובים של הדיאליזות הראשונות, החישוב של ה-URR. החסרונות שלו זה שזה לא בהכרח מראה, כמו שקייטי אובר וי מתעסק בעצם באוריה, גם URR מתעסק באוריה, וזה לא בהכרח מראה את כל המולקולות המידל מולקולות והמולקולות הטוקסיות האחרות, שזה בהחלט חישוב לאותה דיאליזה ספציפית, ולא, אם אנחנו לא עושים דיאליזות זהות לאורך זמן, אז כמובן היא לא מראה לנו את האפקט, היא לא מראה לנו מה אנחנו עושים בשאר הדיאליזות. אם אנחנו לוקחים את ה-BUN בזמן הנכון, שוב, בהתחשב באקוויליברציה שקורית לאחר הפסקת המשאבה של הדם, אז גם ה-URR עשוי להיות גבוה ממשהו באמת. זהו. אוקיי, אז מה הזמן האופטימלי לדיאליזה? הראיתי לכם קודם שיש מספר שממנו בעצם ומעלה, אנחנו לא מפיקים שיפור בסורווייבל של החולה, לפעמים אפילו אנחנו
בחלק מהמאמרים מראים שיש עלייה בסיבוכים של החולה, ככל שאנחנו עולים מאיזשהו KT over V מסוים, וההמלצות של ה-K-DOC היא בעצם KT, single pool, KT over V, של בין 1.2 ל-1.4 לחולה באי ספיקת כליות כרונית ללא תפקוד כלייתי שארי. כן הראו שכשאנחנו מסתכלים על, כשאנחנו משתמשים ב-KT over V 1-2, אנחנו נותנים לחולים שלנו פחות דיאליזה ממה שה-KT over V מחושב באמת, מכיוון ששוב, לא בכל דיאליזה אנחנו נותנים לחולה את מלוא הדיאליזה שאנחנו חישבנו עבור ה-KT over V, וצריך להקפיד בעצם על להשלים לחולה שלנו את הדיאליזה שאנחנו מדי פעם עוצרים. שוב, יש חולים שמתייבשים, יש להם כאבי ראש, מתחילים להקיא, אנחנו עוצרים דיאליזה כי החולה מרגיש נורא נורא רע, הקתטר לא עובד טוב, אנחנו עושים דיאליזה פחות אפקטיבית לפעמים, אנחנו מורידים blood flows בחלק מהדיאליזות, צריך להקפיד שמרשם הדיאליזה שעליו אנחנו עושים חישוב KT over V, יהיה בעצם מייצג את שאר הימים שהחולה שלנו מקבל דיאליזה, והמטרה היא, להגיע בין 1.2 ל-1.4, כשמאמרים מראים שאין שיפור בסרווייבל ואין ירידה באשפוזים בחולים שיש להם KT over V מעל 1.4. ההמוסטדי הוא מחקר גדול מאוד שבעצם בדק שתי קבוצות של חולים, חולים שקיבלו high dose dialysis לעומת חולים שקיבלו standard dose של dialysis, כשהקוויליברייטד, הדאבל פול KT over V היה 1.05, והסינגל פול היה סביב 1.2, בקבוצה שמקבלת סטנדרד דוז דיאליסיס, וההי דוז דיאליסיס קיבלו בעצם 1.45 או סינגל פול 1.65, שהם עשו בעצם שתי קבוצות, קבוצה של הפילטרים הרגילים שלנו, הלואו פלקס דיאליסיס, לעומת ההי פלקס דיאליסיס, ובפולו-אפ של 2.8 הם בעצם ראו שאין שיפור בתמותה בסך הכל האוכלוסייה בין ההיי-דוז לעומת הלואו-דוז. כשאשפוזים בעצם היו אותו דבר גם כן בשתי הקבוצות, ולכן בעצם אין טעם לעלות מעבר ל-1.4 KT over V. מחקר נוסף שמאוד חיזק היו שני מחקרים נוספים בעצם שחיזקו את ההמוסטדי בתוצאות שלהם, זה ה-EGE וה-Membrane Permeability Outcomes. אני שנייה אחת נכנסת לתוך ההמוסטדי, כי כן בתוך האנליזה של קבוצות היה עוד ממצאים שכן חשובים להגיד. אז בעצם ההמוסטדי היה ב-2002, היו 1,846 חולים ש... חולקו, כמו שאמרתי, לקבוצה של סטנדרט לעומת היידוס, ולא לעומת הייפלקס דיילרסרס. האוטקאם היה תמותה מכל סיבה, ואשפוזים, למעט אשפוזים שקשורים לווסקולר אקסס של הדיאליזה, ותמותה קשורה ללבבית, וירידה בסרום אלבומין, שבעצם... סך הכל התמותה מכל סיבה הייתה זהה בין שתי הקבוצות, גם בקבוצות של ה-standard dose dialysis וגם ב-high dose dialysis וגם ב-low flux filters לעומת ה-high flux filters, וגם ה-secondary outcomes היו זהים בשניהם, אבל כשעשו subgroup analysis בעצם הראו שנשים שהיו ב-high dose dialysis היה להן תמותה נמוכה ב-19% לעומת הנשים בסטנדרט dose dialysis, וחולים שהיו על חולי דיאליזה ממושכת, זאת אומרת חולים שעשו דיאליזה מעל 3.7 שנים במחקר עצמו, היו חולי דיאליזה 3.7 שנים כבר כשהתחילו את המחקר הזה, שקיבלו דיאליזה ב-high flux dialysis, גם התמותה שלהם הייתה יותר נמוכה מאשר החולים שקיבלו ב-low flux dialysis. אוקיי? מה שכן היה עוד, זה שהיו יותר סיבוכים וסקולריים בחולים שקיבלו יותר high dose dialysis, לעומת החולים שקיבלו standard dose dialysis. אוקיי, גם החולים הסכרתיים היה להם שיפור ב-high flux dialyzers. זאת
זאת אומרת שאם מסכנים בכל זאת את ההמוסטדי עם החלוקות הנוספות, כן יש אוכלוסיות שמרוויחות יותר מדיאליזה יותר יעילה ומממברנות יותר יעילות. ההמלצות בסופו של דבר של קיי דוקי שיצאו ממחקר ההמו, זה להשתמש בהייפלקס דיאליזרס במקומות שיש להם אפשרות מבחינת איכות המים שלהם. מחקרים, בעצם בעשור וחצי האחרונים, הקהילת נפרולוגיה מתעסקת בעיקר במה יותר אפקטיבי, האם יותר אפקטיבי לעשות מספר רב של דיאליזות בשבוע, בססיות קצרות יותר, כדי לתת דיאליזה שיותר שומר את החולה שלנו על ביו-אנים עם תנודות יותר נמוכות, לעומת דיאליזה סטנדרטית, קונבנציונלית של 3 דיאליזות בשבוע, כל פעם 4 שעות, שהן דיאליזות שהן בעצם עושות תנודות יותר גבוהות ב-BUN. סליחה, זה בעצם המחקר שציטטתי אותו בפעם, דיברתי עליו באיזשהו שקף קודם, של הבדל בסרווייבל בין חולים שקיבלו דיאליזה באירופה, ביפן, לעומת חולים שקיבלו בארצות הברית, כתלות ב-KT over V, ואז הסתבר שבעצם בארצות הברית הדיאליזה שניתנה היא אומנם עם KT over V של 1.2, אבל בעצם הדיאליזה האמיתית, כשחישבו אותה פר ססיה, הייתה יותר נמוכה מהדיאליזות שביצעו באירופה וביפן, ומשנות ה-80 בעצם כל העולם נוטה ללכת לדיאליזות שיותר קרובות ל-KT over V לכיוון 1.4. עכשיו נדבר על ה-daily hemodialysis. אז בעצם השאלה היא האם מתן דיאליזה במינונים נמוכים אבל כל יום בשבוע, לעומת מתן דיאליזה בתדירות יותר רחוקה אבל באיכות יותר גבוהה בכל ססיה של דיאליזה, האם יש לזה משמעות יותר טובה לגוף? אני אגיד כבר מראש שלא לגמרי יש קונצנזוס לגבי זה, אבל אין ספק שהחולים שלנו שמקבלים דיאליזות אינטרמיטנטיות בצורה אגרסיבית פר דיאליזה, ויש להם משך ארוך בין דיאליזות, גם צוברים נפח יותר גבוה שבעצמו עושה תחלואה קרדיו-וסקולרית יותר גבוהה, גם יש אירועי תת לחץ דם יותר בשכיחות גבוהה בזמן דיאליזות, בגלל דיאליזה שיותר אגרסיבית בזמן ביצוע הדיאליזה עצמה, ויש כן איזה שהם מאמרים שמראים שיש יותר יעילות לדיאליזות קצרות לאורך זמן, אבל אין על זה כמובן קונצנזוס. האם הפיק טוקסיסיטי קונצנטריישנס של החולים שלנו, יש לי עוד 5 דקות, האם הפיק טוקסיסיטי של החולים שלנו כשאנחנו עושים אינטרמיטנט דיאליסיס לעתים יותר רחוקות, בעצמם גורמים יותר נזק, האם החולים שלנו יהיו יותר עם נזק נוירולוגי, עם עייפות, עם יותר סימנים של דיסאקוויליבריום בזמן הדיאליזה, בגלל שהבאנו אותם לאוריה נורא גבוהה ואנחנו מורידים אותם לאוריה נורא נמוכה. שוב, אין על זה קונצנזוס. אני הולכת להראות מאמר שכן יש בו איזושהי נטייה שהחולים האלה הם יותר טובים. זה ה-FHN Daily Trial, שהוא בעצם מראה על דיאליזה 6 פעמים בשבוע, בתוך בית חולים לעומת 3 פעמים בשבוע הקלאסי. יש 120 חולים ב3 פעמים בשבוע דיאליזה, וה-equilibrated, הדאבל פול, KT over V, השאיפה הוא 1.1, כשהמשך של הדיאליזות הוא בין 2.5 ל-4 שעות, לעומת 125 חולים, זה כמובן במבוגרים, זה לא בילדים, שעשו דיאליזה עם דאבל פול, KT over V, עם שאיפה ל-0.9, דיאליזות של אורך 1.5 עד 2.75 שעות בכל ססיה, אבל של 6 פעמים בשבוע. וראו בעצם שה-weekly KT over V גבוהה יותר בחולים שעושים דיאליזה לעתים קרובות, לעומת הדיאליזה 3 פעמים בשבוע שנותנת weekly KT over V, נמוך יותר, למרות שכל דיאליזה כאן היא בערך 4 שעות, לעומת כל דיאליזה כאן של 1.5 שעות, ולאורך מעקב של 3.6 שנים, ראו שיפור בכל המדדים האפשריים שלהם, גם באיזון של יתר לחץ דם, גם במבנה,
רימודלינג של הלב כתוצאה מ-LVH, כתוצאה מהרחבה של חדר שמאל, בגלל יתר לחץ דם, וגם שיפור באנמיה, בהיפרפוספטריה, זה ברור, כי עושים דיאליזה יומיומית, בעלייה שלהם, ביכולת קבלת קלוריות בכמות יותר טובה, בנטייה שלהם לאוקסידטיב סטרס ולגליקיישן של חלבונים, ובאיכות החיים, למרות הדיאליזה היומיומית בתוך הבתי חולים, החיסרון של המחקר הזה היה שהיה יותר בעיות וסקולריות של הקתטרים, מאשר יותר בעיות קתטריות, וסקולר אקסס, בחולים שעשו דיילי דיאליסיס, לעומת החולים שעשו 3 פעמים בשבוע דיאליסיס, והיה להם יותר מדדים של אובר דיאליסיס, פוספט נמוך, אובדנים של חומצות אמינו, ואולי ויטמינים. הנוקטורנל טרי, מעליו הוא בעצם די דומה ל-FNH, הוא רק עושה דיאליזות לעיליות, וגם הוא הראה שיפור באיכות החיים של החולים שעושים 6 פעמים בשבוע דיאליזות. אז כל מה שדיברנו בעצם מגיע מעולם המבוגרים, מה בעצם ההמלצות בעולם הילדים, אז בעצם השיטה לחישוב KT over V זהה, גם בילדים וגם במבוגרים, גם אנחנו צריכים להתחשב בעובדה שיש שני מדורים ושאנחנו צריכים לקחת את ה-BUN בסוף דיאליזה בצורה נכונה לפי ההמלצות של K-Doki. גם בחולים קטנים, גם בילדים, ראו שככל שאנחנו משפרים את יעילות הדיאליזה שלנו, אנחנו משפרים את הגדילה של החולים שלנו, ואת התפקוד הלבבי שלהם, ואת הנטייה שלהם ליתר לחץ דם, אנחנו מורידים ככל שאנחנו עושים יותר דיאליזות לאורך שבוע, וכמובן ככל שאנחנו מקפידים יותר לשמור על KT over V. מה משך הדיאליזה הנכון עבור חולה? אין המלצות מדויקות מה כן צריך לעשות בילד לעומת מה שצריך לעשות במבוגר. לא כל ילד מסוגל לשבת בדיאליזה של 4 שעות. יש ילדים שמהר מאוד מרגישים מאוד רע בדיאליזה ממושכת, ולהם נכון לזהות את השלבים האלה שהחולה מראה סימנים של דיסקוליבריום, בין אם כאבי ראש, בין אם התכווצויות, בין אם כאבי בטן, הקאות, ואולי לעשות יותר ססיות לאורך השבוע יותר קצרות. כן יש המלצות מאוד ברורות לגבי מה הדיאליזה האפקטיבית, אנחנו צריכים באופן עקרוני לא לרדת יותר מ-1.5% מנפח הדם בשעה, סך הכל פר דיאליזה 5% מהנפח, אנחנו צריכים לשאוף ל-KT over V סביב ה-1.4 בסינגל פול, דיאליזות יותר מדי מהירות עלולות, הרחקת נוזלים יותר מדי מהירה לגרום לדיסקוליבריום ולהתכווצויות ולתחושת עייפות בסוף דיאליזה. ושוב, הרחקה מהירה מדי של מטאבוליטים עלולה לגרום לדיסקוליבריום. דיאליזות שהן יותר לעתים קרובות ו... ה-Intensive In-Center Hemodialysis in Children בעצם מחכה את המחקר שדיברתי עליו לגבי 6 פעמים בשבוע דיאליזה, רק שהוא לא 6 פעמים בשבוע, הוא פשוט משנה את משך הזמן של כל דיאליזה, וככל מה שהוא מראה זה שככל שאנחנו שואפים ל-KT over V שבועי יותר גבוה, אנחנו מקבלים בעצם עלייה בגדילה של החולה, בשיפור המצב התזונתי של החולה, באיזון הסידן ופוספור ובאיזון האנמיה והיתר לחץ דם. זהו, סיימתי בזמן? נראה לי שכן. שאלות? שאלות? יש, שירלי, תודה רבה, זה היה מצוין. אני לא רואה אם יש שאלות, אבל יש איזושהי הערה. כן. אחד, אני חושבת שמה שהמסר שמאוד חשוב שהעברת זה שה-KTV זה לא חזות הכל, נכון? שבעצם נכון, היא גם למשך הדיאליזה, בזמן הדיאליזה גם הוא חשוב, ולא רק לעשות דיאליזות קצרות עם KTV גבוה, כי זה לא בעצם יגיד לנו נכון, מה נכון. היעילות האמיתית. והדבר השני שרציתי להעיר לגבי ה-weekly KTV, אז זה באמת דרך שלנו להשוות גם בין סוגי דיאליזות שונות. זאת אומרת, אנחנו יכולים להשוות בין יעילות PD ליעילות AD,
ב-PD אנחנו מחשבים שוב, אחת החשיבויות הכי גדולות ב-KT over V השבועי היא הערכה יותר מדויקת על מה אנחנו באמת עושים. כי הרבה פעמים החולים הקטנים שלנו לא עומדים בדיאליזות שאנחנו רושמים להם. והרבה פעמים האחיות מתחילות לשגע אותנו לקצר דיאליזות, להוריד blood flow, הקתטר לא עובד, שטיפות פה, שטיפות שם, והם לא מקבלים את הדיאליזה שאנחנו חושבים שהם מקבלים. ה-weekly KT over V נותן לנו תמונה יותר ארוכת טווח על איזה דיאליזה אנחנו באמת עושים, ומה החולים שלנו באמת מקבלים לעומת מה שאנחנו חושבים שרשום להם על הנייר שהם מקבלים. ושוב, באמת הערכה כוללת של החולה שלנו, לא מספיק לראות שה-KT over V שלו באמת תקין ועומד בסטנדרטים, אנחנו צריכים להעריך האם האינטייק שלו הוא מספיק טוב, ואז זה עוזר לנו לדעת אם ה-KT over V שלנו הוא אמין או לא אמין. והאם הלחץ דם שלו מאוזן וזה עוזר לנו לדעת אם ה-V שלו הוא באמת אמיתי או שאנחנו לא מורידים אותו למשקל היבש. כמובן ש-KT over V הוא בעצם חלק מתוך הערכה הכללית של ה-well-being של החולה שלנו. שירי, לפרופסור לנדאו יש שאלה? כן. שירי, תודה רבה. אני לא שומעת. הוא יגיד אותה ואז אני אחזור אליה. אם את יכולה להעיר בקשר לניסיון להעריך השפעה הפרוגנוזה, גם לרזידואל רנל פנקשן. הוא שואל האם את יכולה לדבר או להעריך לגבי ההשפעה של הרזידואל רנל פנקשן על הפרוגנוזה של המטופלים. אז זה לא היה בתוך ההרצאה, אבל כן, הרזידואל רנל פנקשן הוא דבר מאוד חשוב ששומר על החולה שלנו, ואנחנו צריכים לשמר אותו ככל הניתן לאורך זמן. אנחנו יודעים שהחולים שהם ממשיכים לתת שתן ושיש להם איזשהו תפקוד כלייתי שערי, הם יותר מוגנים מסיבוכים של דיאליזה, שהחולים שאין להם רזידואל רנל פנקשן או אין להם בכלל תפוקת שתן, הם לא מוגנים ממנה. ולכן השאיפה שלנו בחולים, כשאנחנו עושים הערכה, אני לא נכנסתי לזה, אבל כשאנחנו עושים הערכה של החולה שלנו לאורך זמן בחולה המודיאליזה, אנחנו כמובן מחשבים גם את הרזידואל רנל פנקשן שלו, והוא נכנס לתוך החישוב של סך הכל התפקוד כלייתי שיש לו, בין אם דיאליזה, בין אם כלייתי נטיבי של החולה. כשהמטרה שלנו, כשאנחנו נותנים מרשם דיאליזה, היא לעשות דיאליזה שככל שניתן לא תייבש יותר מדי את החולה, ולכן תשמור בעצם את הרזידואל רנל פנקשן שלו לאורך זמן. זה אופרה אחרת, צריך לדבר על זה בהקשרים יותר רחבים, איך מעריכים בעצם את התפקוד הכלייתי השארי, זה בעצם על ידי איסופי שם. רגע, שירלי, שנייה. יש טענה שהטיפול במודיאליזה עצמו, אני לא שומע שום. הוא אומר שיש טענה שגם הטיפול בדיאליזה עצמו, המודיאליזה עצמו מפחיד את הרזידואל רנל פנקשן, בגלל נפילות לחץ דם, נכון? נכון. נכון מאוד, ושוב, כשאנחנו עושים בחולה שנשאר לו רזידואל רנל פנקשן שעולה על ההמודיאליזה, המטרה שלנו היא לעשות מעט ססיות של דיאליזה, דיאליזה שהיא לא אגרסיבית, כמו שאנחנו עושים לחולים שהם בשום תפקוד כלייתי ושום תפוקת שתן, והמטרה שלנו היא לשמר לאורך זמן ככל האפשר את הרזידואל רנל פנקשן. זה לא תמיד מצליח, המטרה שלנו היא כן לעשות את זה עדין ומספיק משמר תפקוד, שוב על ידי מניעה מהתייבשות, על ידי זה שנרחיק פחות נוזלים ממה שאנחנו רושמים מרשם דיאליזה לחולה שהוא ללא רזידואל רנל פנקשן, ועל ידי ביצוע ססיות מעטות של דיאליזה, לא כמו שאנחנו עושים לחולי דיאליזה שהם ללא תפוקת שתן, ואנחנו יותר אגרסיביים בדיאליזה שלהם. נכון, שירלי, תודה. זאת אומרת, תפקוד כלייתי שלהם. שירלי, תודה.